שלום לכולם, אנחנו חוזרים לעוד שיעור של פיזיקה. אני ארשום את זה בצורה הזאת, או יצא לי בשחור. לכולם. אני אוהב לחבר את הכתב שלי לפעמים. אוקיי, היום אנחנו נפתור שאלה בנושא מה קורה שכדור שמסתו 750 גרם נזרק אנכית מגובה 0 כלפי מעלה במהירות 8 מטר לשנייה. אז בואו נרשום את זה. אי אפשר לקלוט את הכל במשפט, אבל בואו נרשום את מה שקורה פה. קודם כל אנחנו מתארים תנועה כלפי מעלה. שחור. מתארים תנועה כלפי מעלה. ציר Y, ציר X, קודם כל ישר נרים את הכיוונים. ככה. אוקיי, אז כדור. אוקיי, בואו נרשום פה נתונים. טוב, אז המסה של הכדור היא 750 גרם. אנחנו לא מתעסקים בגרמים. תכף נמיר את זה לקילוגרם. הוא נזרק אנכית. מה זה אנכית? אנכית זה כלפי מעלה. כלפי מעלה. אגב, החץ הזה גם צריך להיות ירוק. טוב, הוא נזרק אנכית מגובה 0, פה זה 0, כלפי מעלה במהירות 8 מטר לשנייה. אז בואו נרשום שה-V שלו, שתזכרו ש-V זה בעצם velocity, וזה מהירות עם כיוון, אבל אנחנו בכל זאת שמים את זה ב-V. אז ה-V שלו היא 8 מטר לשנייה. זהו, זה הנתונים שלנו. מה השאלה? מה תהיה האנרגיה הקינטית שלו ומה האנרגיה הפוטנציאלית שלו ברגע הזריקה? יפה. פרק זה נעסוק גם באנרגיות. עכשיו, האנרגיה הפוטנציאלית והאנרגיה הקינטית זה בעצם מילות מפונפנות להגדיר משהו במתמטיקה. כמו כל דבר, גם לזה יש הגדרה מתמטית. אז בואו נרשום אותה. ההגדרה המתמטית של אנרגיה קינטית הינה M המסה, V המהירות, יש כאלה שהתבלבלו, לא נפח, מהירות חלקי 2. זה האנרגיה, מסמן אותה ב-E גדולה מהמילה energy. קינטית. מה זה אומר קינטית? קודם עסקנו בקינמטיקה, ועכשיו אנחנו עוסקים באנרגיה קינטית. זה אומר תנועה, כל מה שקשור לתנועה. אז מה שמגדיר אנרגיה קינטית לפי הפיזיקאים, זה המסה כפול המהירות בריבוע חלקי 2. זה פשוט מסתדר מתמטית מבחינת הרבה דברים, אז ככה הגדירו את זה. מה האנרגיה הפוטנציאלית? potential energy היא mgh, מסה, גרביטציה, גובה. יש עוד סוגים של אנרגיה פוטנציאלית, אנחנו מתעסקים באנרגיה פוטנציאלית שבגובה, שזה למה היא פוטנציאלית, כי ברגע שיש גובה, הכדור נזרק כלפי מעלה, אז פתאום נהיה לו אנרגיה פוטנציאלית. ולכן לא היה לו, עכשיו יש לו פוטנציאל ליפול ולרסק משהו, אז לכן הוא צובר אנרגיה פוטנציאלית. אוקיי. אז שואלים מה האנרגיה הפוטנציאלית ומה האנרגיה הקינטית שלו ברגע הזריקה. זה חשוב, חברים. ברגע הזריקה, צריך לשים לב לעברית כאן. ברגע הזריקה זה מהרגע שהוא זרק. לא אחרי, לא לפני, בדיוק ברגע שהוא זרק. עכשיו, אוקיי.
אז הדבר הראשון שאנחנו נעשה, אנחנו נשים את השאלה בצד, אנחנו נמיר את המסה, כדי שלא נשכח לעשות את זה בהמשך. אוקיי, אז בואו נמיר אותה כאן. אז 750 גרם, אני צריך מחשבון. 750 גרם. עכשיו, איך ממירים? לי הכי נוח ככה. עכשיו תקשיבו לי טוב, זה במונה. זאת אומרת, אני רוצה לבטל את הגרם. אז אני צריך במכנה לרשום אותו דבר. מה זאת אומרת? אני צריך לרשום 1,000. יצא לי עיגולים לא יפים. 1,000 גרם. מה זה 1,000 גרם האלה? כל 1,000 גרם יש לי 1 קילוגרם. אוקיי, מותר לעשות את זה, אני פשוט מחליף את זה לקילו. הגרמים מצטמצמים, נכון? גרם חלקי גרם שווה 1. יפה. ואז יוצא לי שזה 0.75 קילו גרם. יפה. עכשיו, אחרי שהמרנו את זה, אנחנו נגלה מה האנרגיה הפוטנציאלית והקינטית ברגע הזריקה. אז איך מגלים את זה? פשוט מציבים ברגע הזריקה. עכשיו, למה זה הגיוני? מה זה ברגע הזריקה? באותו רגע. אוקיי, אז בואו נראה. פשוט להציב. זה לא משנה שאין פה נתונים של שניות. אוקיי, זה לא משנה. תכף תבינו את זה. אוקיי, אז האנרגיה הפוטנציאלית. אוקיי, בואו... ברגע הזריקה. נתון הזה אני אשאיר. אז EK, זה הסימון שלנו. ככה אנחנו מסמנים אנרגיה פוטנציאלית. שווה. טוב, אז לפי הנתונים אנחנו עם מסה של לא להסתכל על זה, חברים, להסתכל על זה. 0.75 קילוגרם. מה זה? זה כמעט קילו. כפול, זה המסה, כן? כפול. המהירות בריבוע. מה המהירות? הייתה 8 מטר לשנייה. בכוונה אני אוהב לרשום לכם נתונים יחידות בהתחלה. כן? חלקי 2. אוקיי. כמה זה יצא לנו? בואו נפתח מחשבון ונראה. כל כך פשוט. ראיתם איזה קל לחשב אנרגיה קינטית? 0.75 כפול 8. 6. חלקי 2. אוי. חלקי 2, חברים, לא לשכוח, חלקי 2. 3. 6 חלקי 3. למה משתמש במחשבון? רואים את זה. כן. אוקיי, חלקי 3. 3, זו התשובה. עכשיו, בטח אתם שואלים, בריבוע, כן? לפי ההגדרה. זה ההגדרה. יופי. עכשיו, איך הגענו ליחידות של ג'ול? זה יחידות של אנרגיה. שתי אלה עלו בריבוע. עכשיו, קילו כפול מטר לשנייה בריבוע, זה כוח, זה force. אבל קילוגרם כפול מטר בריבוע חלקי שניות בריבוע, זה כבר ג'ול. יפה. אז יש לנו פה, התבלבלתי. לא, זה לא 3, לא יודע מה קורה היום. סליחה. העליתי את העיקר, את היחידות, הסברתי את הג'ול, אבל לא הסברתי את 8 כאן. כן, יופי, גאון. טוב, אז 8 עולה בריבוע. בוא נראה. אוקיי. 24, יופי, זה הנתון. 24 ג'ול מעלה את 8 בריבוע, מכפיל ב-0.75, חלק ב-2.
יש לנו 24 ג'ול, יופי. הייתי ביחידות, אני כבר איבדתי את החישוב. יופי, זה האנרגיה הקינטית. מה האנרגיה הפוטנציאלית ברגע הזריקה? אנרגיה, potential. Let's go. יש לנו פה, אוקיי, אז יש לנו MGH, נכון? אנרגיה פוטנציאלית זה MGH. אוקיי. אז אנרגיה פוטנציאלית ברגע הזריקה תהיה, שימו לב, המסה, שזה 0.75, אני כבר לא אחזור על היחידות, כי זה ג'ול, אתם הבנתם? 0.75 כפול הגרביטציה. מה הגרביטציה? 9.8, אני מעגל ל-10. אוקיי, כפול H. מה זה H? הוא נזרק מאיזה גובה? הוא נזרק מגובה 0, הוא התחיל מכאן. אוקיי, אז אם הוא נזרק מגובה 0, אז אני מציב, כי יש פה H, צריך להציב. אפס, מה זה אומר? אפס, לא משנה המכפלה פה, מבחינת האלגברה. אם יש מכפלה של 0, הכל ביחד יוצא 0, אין אנרגיה פוטנציאלית, כי הוא עדיין לא עלה לגובה. יפה, יש רק אנרגיה קינטית. וככה ענינו על סעיף א'. כן, זה בעצם מממן 12, שאלה 3. אוקיי, ב'. אז באיזה גובה תהיה האנרגיה הקינטית של הכדור שווה לאנרגיה הפוטנציאלית שלו? באיזה גובה? כלומר, האנרגיה, אוקיי, מה הם רוצים להגיד לי בעצם? אגיד לכם, יש פה טוויסט. כלומר, האנרגיה הקינטית ההתחלתית מתחלקת לאנרגיה פוטנציאלית ולאנרגיה קינטית. בואו נסביר לכם למה אני מתכוון כשאני אומר את זה. בהתחלה היה רק אנרגיה קינטית. אז הם שואלים באיזה גובה האנרגיה הקינטית של הכדור שווה לאנרגיה הפוטנציאלית שלו. אז יש לנו אנרגיה קינטית בהתחלה, נכון? מתי הפוטנציאל יהיה שווה לזה? עכשיו, ברגע שהכדור נזרק, יש לנו אנרגיה גם פוטנציאלית וגם קינטית. אבל האנרגיה הקינטית החדשה היא לא אותה אנרגיה קינטית. זה האנרגיה הקינטית הסופית לפי חוק שימור אנרגיה. אז אוקיי, אז בואו נרשום את ההגדרה. אז יש לנו בהתחלה אנרגיה קינטית, נכון? עכשיו, אנחנו רוצים להשוות את זה, להגיד מתי תהיה שווה לאנרגיה הפוטנציאלית, אבל חייב לזכור כשהוא באוויר, יש לו גם אנרגיה קינטית וגם אנרגיה פוטנציאלית. יפה. זאת אומרת שלפני שהוא באוויר, מרגע הזריקה, יש לו אנרגיה קינטית בלבד, לפי החישוב הזה. מהרגע שהוא באוויר, הוא צובר גם אנרגיה פוטנציאלית וגם אנרגיה קינטית. ראיתם מה זה? יותר כיף להיות באוויר. אוקיי. עכשיו, אבל זה לא השאלה, הם שואלים באיזה גובה תהיה האנרגיה הקינטית של הכדור שווה לאנרגיה הפוטנציאלית. אוקיי, אז בעצם, מה בעצם הם רוצים מאיתנו? הם אומרים לנו, אני אומר לכם, לכן כאשר EP שווה ל-EK, נכון? אנחנו נחפש את האנרגיה הקינטית ההתחלתית. זוכרים? משמע initial. יפה. עכשיו, מתי זה נכון? זה לא נכון כרגע. זה יהיה נכון.
זה יהיה נכון אם אנחנו... טוב, האנרגיה הפוטנציאלית ההתחלתית מחלקת לאנרגיה... האנרגיה הקינטית ההתחלתית מחלקת לאנרגיה פוטנציאלית ולאנרגיה קינטית. האנרגיה הקינטית והאנרגיה הפוטנציאלית אמורות להיות שוות בשאלה הזאת, ואנחנו נגלה את זה בהמשך. אז פה אנחנו יכולים להגיד שזה בשביל שזה יתקיים, אנחנו נגיד שהאנרגיה הפוטנציאלית שווה לחצי מהאנרגיה הקינטית ההתחלתית. אחרי שהבנו את הסיפור הזה, טוב, אז בואו נגדיר. אמרנו, הם שואלים מתי האנרגיה הקינטית ההתחלתית תהיה שווה לאנרגיה פוטנציאלית. עכשיו שהבנו את החלק הזה, אפשר להציב. אז אפשר להגיד שהאנרגיה הפוטנציאלית, נכון, מחפשים מתי היא תהיה שווה לחצי, עכשיו זה קטע מבלבל, כפול mv בריבוע חלקי 2, כי זה ההגדרה שלו, הוא כבר בחלקי 2 ויש פה עוד חלקי 2, נשים לב. אוקיי. כל זה שווה mv בריבוע חלקי 4. אוקיי. עכשיו אנחנו יכולים להציב את זה, להשוות את זה לאנרגיה הפוטנציאלית, שזה בעצם שווה ל-mgh. עכשיו, למה שנעשה את זה? אני אגיד לכם למה. כי קודם כל בואו נעיף את העמים, בואו נצמצם אותם, חלק בהם. אני רוצה להגיע לכמה שפחות מספרים. אוקיי. ונחלק ב-G. אז אם אני מחלק ב-G, פה אני נופל, נכון? וה-G נכנס לכאן. אוקיי, בואו נרשום את זה שלא יפה בלגן. אז נשאר לי V בריבוע חלקי 4G שווה למה? ל-H. אוקיי. אנחנו מחפשים את H, אז לכן אני צמצמתי את ככל הניתן כדי להשוות ל-H בסופו של דבר. סבבה. בואו לא נשכח, שזה אנרגיה קינטית התחלתית, כן? לא נשכח את הסיפור הזה. טוב, בואו נציב 8 בריבוע חלקי 4 כפול 10, נכון? יופי. מחשבון. 8 בריבוע חלקי 4 כפול 10. יופי, יוצא לנו 1.6 מטר, אבל זה גובה. אפשר להיכנס ולחקור למה זה יצא בדיוק ככה. תכל'ס זה מטר לשנייה, זה עולה בריבוע. זה בריבוע וזה בריבוע. כן? 4 מפוצץ, זה פחות משנה, כאילו לא... 4 צץ מפה, אין לו ערך. אבל ה-G הוא למעשה מטר לשנייה בריבוע. אז פה נופל הריבוע, נכון? ופה נופל הכל. וזהו. פה נופל הריבוע איתו, ונשארתי רק עם מטר. והנה בבקשה. אז ב-1.6 מטר, האנרגיה הקינטית של הכדור שווה לאנרגיה הפוטנציאלית שלו. אוקיי.
עכשיו ניתן לזה עוד הוכחה קטנה, שבגובה הזה EP שווה ל-EK, כמו שאמרנו, ואם נציב את זה, בנוסחה, איזה נוסחה? זאתי. X שווה ל-VIT פלוס חצי AT בריבוע. אם נציב את זה בנוסחה הזאתי, אנחנו נקבל ערך של 12 ג'ול. אוקיי? ולכן אנחנו מבינים שגם האנרגיה הפוטנציאלית וגם האנרגיה הקינטית שבאוויר, שניהם, כל אחת מהם שוות ל-12 ג'ול, וביחד זה 24 ג'ול, כמו האנרגיה הקינטית, ההתחלתית. ולכן הם שווים. בלי קשר, ההוכחה היא גם בהתחלה. למה? כי הנה אמרנו שזה חצי מזה, כאילו חסר לאנרגיה הפוטנציאלית את האנרגיה הקינטית שבאוויר, לכן זה חצי האנרגיה הקינטית התחלתית. ברגע שהשווינו, זהו, אנחנו בודקים 200 שוות, אז זה 200 שוות בגובה של 1.6 מטר. יפה. זה היה ב', יפה מאוד. ג' טוב, אז מה הזמן של הגוף? מה הזמן תנועתו של הגוף? כמה זמן הוא באוויר? מרגע הזריקה עד רגע חזרתו לגובה ההתחלתי. יפה. אז איך נגלה את הזמן? אחרי שיש לנו כבר את כל הנתונים האלה, הם רוצים את ה-displacement, מה שנקרא, את העתק. אז אם להיות מדויקים, אפשר להגיד H סופי מינוס H התחלתי, כן? שווה לנוסחה VIT מינוס, למה זה כדור באוויר, AT בריבוע, גם במשוואה הקודמת, כשרשמתי את זה, הייתי צריך לרשום מינוס. בטעות רשמתי פלוס, כי הכדור נזרק באוויר והגרביטציה עובדת הפוך. טוב, עכשיו, אוקיי. עכשיו, שואלים אותנו, מרגע הזריקה עד לרגע חזרתו. כלומר, הוא נזרק וחוזר. אז הוא התחיל מ-0 והוא חזר ל-0, נכון? התחיל מ-0, חזר ל-0. אז מה זה אומר? שהמשוואה שווה ל-0, זה מה שזה אומר. VIT מינוס AT בריבוע חלקי 2. יפה, בואו נציב. לפני שנציב, קודם כל, יש טריק קטן שאני רוצה שנבצע, טריק מתמטי. T יוצא החוצה מהסוגריים, מה נשאר? עם מה אני נותר? אני נותר עם V I מינוס AT חלקי 2. סגור סוגריים. יפה. אופציה ראשונה, T שווה 0. אופציה שנייה, VI מינוס AT חלקי 2 שווה 0. עובר צד שני, נמשיך את זה כאן. AT עובר אגף, חלקי 2 שווה ל-VI. כן? אוקיי. עכשיו, מה אנחנו מחפשים? מחפשים את הזמן. בואו נשכח את העניין הזה, אנחנו מחפשים את הזמן. אז בואו נכפיל ב-2, אני נותר עם AT שווה ל-2 VI. נחלק בתאוצה, T שווה ל-2 VI חלקי התאוצה. נציב T שווה ל-2 כפול 8 חלקי
10. נכון? יופי. זה שווה ל-16. יש לנו פה 16 חלקי 10. יפה. יוצא 1 T שווה ל-1.6 שניות. זה הזמן, התנועה של הגוף מרגע הזריקה עד לחזרה. ממש מהר. מישהו לא זרק אותו גבוה בכלל. אוקיי. זה הזמן הכולל. יפה. טוטל. באנגלית. סבבה. טוב. הלאה. עכשיו קצת מסבכים את העניינים. בוא נסבך את העניינים. מה תהיה התשובה לשאלה שבסעיף ב' עם ב' שהגוף עולה פועלת עליו התנגדות אוויר קבועה שגודלה חצי ממשקלו וכיוונה הפוך לכיוון התנועה בכל רגע. כלומר היא מתנגדת. יפה. אז מה תהיה לתשובה לשאלה שבסעיף ב'? מה היה סעיף ב'? מה יהיה גובה, באיזה גובה תהיה האנרגיה הקינטית של הכדור שווה לאנרגיה הפוטנציאלית שלו? מתי הפוטנציאל והקינטי שווים? זה בסעיף ב'. אבל הם מוסיפים לנו אפקט של התנגדות האוויר. ולא רק שהאוויר מתנגד, יש התנגדות אוויר קבועה שגודלה חצי ממשקלו. אוקיי, אתם בטח טועים מה זה אומר. אז זה אומר כזה דבר. יש התנגדות אוויר שפועלת נגד התנועה. זה הכדור. עכשיו, זה אומר כזה דבר. זה אומר שיש לנו כוח שווה ל-mg, זה הכוח הרגיל. אבל לחלקי 2 שווה לחצי ממשקלו של הכדור. עכשיו, איך זה בא לידי ביטוי במשוואה? זה בא לידי ביטוי על ידי חוק שימור האנרגיה. הוא בא לידי ביטוי, שימו לב, אנרגיה קינטית פלוס האנרגיה הפוטנציאלית שווה האנרגיה הקינטית ההתחלתית פלוס העבודה. מה קשור העבודה? פה נכנס טוב, אני אגיד את זה פשוט. פה נכנס ההתנגדות של האוויר עם המרחק. כלומר, האוויר עושה עבודה, מקשה על הכדור. מה זה הגדרה של עבודה? עבודה שווה ל-F כפול T. F זה הכוח שהגדרנו פה. פה הגדרנו אותו. זוכרים? חצי משקלו. יפי. D זה המרחק. אפשר לרשום D, אפשר לרשום H. H זה height, D זה distance. יפה. זה המשוואה. לא כזה מסובך. עכשיו, למה זה עובד? היה לנו אנרגיה קינטית בלבד בהתחלה, זוכרים? יפה. ואז זה נפרס כשהכדור נזרק לאנרגיה פוטנציאלית ולאנרגיה קינטית נוספת. עכשיו פתאום נהיה לנו גם ההתנגדות של האוויר. ברגע שההתנגדות של האוויר זה אומר שהיא עושה עבודה. זה אומר שהיא מוסיפה לאנרגיה הקינטית. כלומר, במילים אחרות, זה אומר שהיא מפריעה לה. זה אומר שהיא מתנגדת.
אוקיי, בואו נרשום את זה, זה יהיה יותר קל. בואו נרשום את זה. אז יש לנו את האנרגיה הקינטית פלוס האנרגיה הפוטנציאלית שווה לאנרגיה הקינטית ההתחלתית מינוס, פתאום זה הופך למינוס, FD. למה FD? יש כוח נגד התנועה של האוויר, זה רשום. פועלת עליה התנגדות אוויר קבועה. וכיוונה הפוך לכיוון התנועה. בגלל שכיוונה הפוך, אז F מינוס הוא מפריע לאנרגיה הקינטית לעבוד. והוא עובר מרחק מסוים, אז לכן זה גם D. זהו, נותר לנו רק להציב. אז יש כמה דברים שצריך להבין. אז לפני זה בוא נציב. אוקיי, זה לא מהשיעור הזה. צריך ללמוד לסדר אחריי בזמן. יופי. אוקיי, אז האנרגיה הקינטית ועוד האנרגיה הפוטנציאלית. אז האנרגיה הקינטית זה mv squared over d plus mgh שווה. אופס. mv, אגב, סבבה, mvi בריבוע חלקי 2. i initial, התחלתי. יפה. מינוס, שימו לב, יש לנו פה מינוס f, מה זה f? mg חלקי 2. אז מינוס mg חלקי 2 כפול h. אופה, תראו מה זה. תראו איזה יופי. זה אנרגיה פוטנציאלית. מה זה אומר בעצם? שבמצב כזה של גובה, שיש פה עבודה על הגובה, אנחנו מקבלים אנרגיה פוטנציאלית. אז נופל פה אנרגיה פוטנציאלית. אם אני מפרש את זה. כאילו F זה mg כפול d, שזה h, אבל mgh זה הגדרה של פוטנציאלית. איזה קטע. טוב. עכשיו, איזה קטע, סתם. כן, עכשיו, אנחנו נעשה כזה דבר. נזכר במשהו. במה נזכר? הרי בסעיף ב' גם אומרים לנו, הם שואלים, באיזה גובה האנרגיה הקינטית של הכדור שווה? זו אותו שאלה, רק עם התנגדות של אוויר. אז מתי הם יהיו שוות, הפוטנציאלית והזה? מה זה אומר? מתי הם יהיו שוות? הם כאילו שואלים מתי mv בריבוע חלקי 2 שווה ל-mgh שווים. אם אומרים לנו כזה דבר, אני יכול לבוא ולהחליף את זה בזה, כי ככה נוח לי. יופי. טופי. אז mg, טוב, אין לי מקום. אוקיי, אני אתחיל... טוב, אני אמשיך לפה. אז אני מציב את ה-mgh. למה החץ הזה בצבע לבן? למה? קיבלתי הוראה שהחצים יהיו בירוק. טוב. אז mgh ועוד mgh שווה. mv בריבוע חלקי 2 מינוס mgh חלקי 2. אוקיי.
עכשיו, טוב, בואו נעשה משחק קצת של אגפים. טוב, אז יש לנו פה MG, פה אני על ירוק. MGH ועוד MGH, זה שתי MGH. ההוא עבר אגף, זוכרים? החץ הלבן שהפך לירוק. פלוס, הוא היה במינוס, נכון? כן. אז פלוס MGH חלקי 2, תכף נעשה מכנה משותף, תקתק אותו. MV בריבוע K2, נכון? כן. אני לא אוהב את הקו הזה שלא יטעה אותנו. לא אוהב את הקווים האלה. יופי. מה זה? זה שווה. הלאה. זה מכנה משותף, מכפיל בשתיים. וופ. חצי ירוק. 4 MGH פלוס MGH, וכל זה חלקי 2. זה אלגברה פשוטה. אוקיי, עכשיו שניהם, המכנה המשותף שלהם 2, אז בעצם אפשר להיפטר מהמכנה, שמתם לב? אוקיי. ואת זה אפשר לחבר, מכיוון שאפשר להיפטר מהמכנה, אפשר לחבר, אז זה 5. וואי. אוקיי, אז 5 MGH שווה MV בריבוע חלקי 2. עזבנו את המכנה בשקט, כי מותר לעשות את זה. אוקיי. יופי. עכשיו בוא נציב. משהו לא מסתדר לי, אתם יודעים? משהו לא מסתדר לי. רגע. איזה מוזר. יצא לי משהו מוזר פה. למה? שעכשיו עשיתי מכנה משותף, יצא לי 4 MGH. אין תועלת יותר במכנה, כאילו אם אני פורס אותם רגע, נכון? אם אני פורס אותם, שנייה, תסתכלו, קלטו משהו. אם אני פורס אותם, הוא היה, נכון? הוא היה איתו, ויש לי פה, יש פה 4 MGH K2, פתאום זה מצטמצם. יכול לחבר אותם ואני יכול להפריד אותם. אם אני מחבר אותם, זה משהו מוזר, זה 5 MGH. זה לא 5, 3 MGH. כן, למה שאני אעשה כזה דבר? כי אם זה מצטמצם, אז אני חוזר לאותו מצב. 2 MGH, כאילו. נכון? היה לי כבר 2 MGH. כל הקטע עשיתי מכנה משותף בשביל שזה יקרה. זה אומר שטעיתי במה שרשמתי כשהכנתי את זה. איזה קטע. וואי, יפה ששמתי לב. טוב. אז זה לא עובד. סבבה. אז זה ככה, ורק אז המכנה יכול לצאת החוצה, המכנה הזה וזה, יכולים לעוף. אז זה 5 MGH. 5 MGH שווה, איזה קטע? 5 MGH שווה ל-MV I בריבוע. זהו, לא צריך את השתיים הארור הזה. סבבה. יאללה, בואו נציב. טוב, קודם כל בואו נתפטר מהשתי קקות האלה. יפה, בואו ניפטר, יותר נכון שתי מסות. בואו ניפטר משתי המסות. אוקיי. אז יוצא לי ש5GH שווה ל-VI בריבוע. רגע, בואו נזכר. מה אנחנו מחפשים? זה כמו סעיף ב', אנחנו מחפשים את הגובה. אז
בואו נצמצם ב-5G. נחלק, סליחה. H שווה ל-VI בריבוע חלקי 5G. בואו נציב. המהירות ההתחלתית, למי שזוכר, הייתה 8. 8 בריבוע חלקי 5 כפול 10. בואו נראה. 8 בריבוע חלקי... וואי, זה לא טוב לי ככה. נעשה ככה. 8 בריבוע חלקי 5 כפול 10. יוצא לי 1.28 מטר. 1.28 מטר. הוא הגיע עם התנגדות האוויר ל-1.28 מטר. לא סתם, הוא הגיע עם התנגדות האוויר ל-1.28 מטר, והגובה הזה הוא מסמל, כפי שאמרו בסעיף ב', הוא מסמל שבגובה הזה האנרגיה הקינטית תהיה שווה לאנרגיה הפוטנציאלית. עכשיו קלטו משהו. תעלה ג' אנחנו אני מחפש את ב' רגע, זה ב' נדמה לי, נכון? תלך לרשום שזה ב'. כן, זה ב'. תשובה סופית לב'. 1.6 מטר. הוא הגיע ל-1.6 מטר ללא התנגדות אוויר. נכון? יפה. פה היה התנגדות אוויר, ולכן הוא הגיע פחות. חברים. לכן הוא הגיע פחות, כי הייתה התנגדות אוויר. וזה למה זה הגיוני. וזה כיף לי. יופי. עכשיו סיימנו. אז תודה רבה לכל מי שצפה, לכל מי שראה, מקווה שהיה לכם מעניין. לא לשכוח, לערוץ קוראים Physics Race. This time I wrote it in advance. עכשיו סתם לא, זה משיעור קודם. אני עובד, ראיתי אותי מוחק שעה. כן, אז ככה קוראים לערוץ, תירשמו, תעשו סאבסקרייב, תעשו לייק, תעשו פרגון. וזהו, ונתראה בשיעור הבא.